אז פורים הגיע, והגענו כדי לראות את הפנינג פורים כאן בספרייה. פורים שמח. יש כאן יריד פורים, וממש כאילו הרבה אווירה, ילדים באים, ממש כיף, שמח פה. הם מציירים פה על הפנים, עושים להם איפור, והם משחקים איתם. עושים לך פה חוויה יפה בספרייה. היום בעצם אנחנו ממשיכים במסורת שאנחנו עושים כל שנה, הפנינג פורים של הספרייה, זה כבר שנה רביעית או חמישית. פעם מישהו אחד הגדיר את זה ככה, אם אנחנו רוצים אירוע גם משמח, גם פורימי וגם תרבותי, אז זה רק בספרייה. אז מאחלת לכם פורים שמח, תקראו המון המון ספרים, תבואו אלינו, אנחנו מחכים לכם, אוהבים אתכם. האמת שהספרייה הזאת היא כבר מזמן לא סתם ספרייה שרק קוראים בה וזהו, למרות שאני לא מזלזלת ורק קוראים, היא בעצם משהו שמלווה אנשים בכל מיני צמתים בחיים, כולל חגים, כולל כל מיני דברים שמנחמים ושעוטפים, אם זה ספרים ואם זה חגים ואם זה חברים ואם זה אירועים, שימשיכו לבוא ולקרוא ולהשאיר את הידע שלהם ולהתפתח ולגדול. ושכולם באמת יהיו שמחים ובריאים ושנחגוג ביחד עוד הרבה. פורים שמח! אשר חיטאתי מהמלך, תזלוף תחת בשתי, ביתה בדבר בעיני המלך, ויעש כן, ויגידו להמה. יואו, איזה כיף! יואו! פורים שמח לכולם, זה פשוט, אם הייתם אתם על הבמה ורואים מה קורה מסביב, אין מחזה יותר מרהיב ויותר משמח מהאירוע של היום. קרנבל מהמם, תמיד מושקע, מהמם, הכל פה באמת בצורה הטובה ביותר, תמיד. תהיו בריאים וחג שמח! אתה תפוסת? כן! איזה יופי, פנדה, לא חם לך? יש לך מזגן בפנים, אני מקווה. אין מזגן, חם. אבל העיקר ששמח וכיף לשמח את הילדים, שיהיה לכולם פורים שמח. איירון מן? למה דווקא איירון מן? כי הוא הגיבור הכי חזק. ליצן רוצח! ולמה דווקא זה? כי זה הטרפוסית הכי מפחידה והיה לי, והיא כבר בהתחלה רציתי להפחיד. וואי, אני כבר מפחד, אני מפחד, מפחד, מפחד. איך אתם מתרשמים, האמא, מפורים מפה, מהקרנבל? כמו כל שנה, הכל יפה, הכל מהמם, הכל מושקע, כן, ככה כל אווירה נעימה.